פה. שלום, בוא שב, איך קוראים לך? בוא שב איתי כאן, שב כאן. כן. מה רצית לשאול אותה? דבר ראשון, אני לא רוצה לשאול כלום, רוצה להגיד לך תודה. וואה. תודה למה שאתה עושה לעם ישראל, בכל החזיתות. בכל השבע חזיתות, השורית, האיראנית, הלבנונית, העזתית, כולם. בן כמה אתה? 8. בוא'נה, זה משהו לא נורמלי. דבר ראשון, תודה. דבר ראשון, תודה לך. איך אתה יודע את כל זה? חדשות. חדשות? כן. ואתה עוקב אחרי חדשות? זה מעניין אותך? באמת? מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? כמוך, ראש ממשלה כמוך. אתה רוצה להיות ראש ממשלה? כן. אני חושב שיש לך סיכוי טוב מאוד. טוב. כי אני בגיל 8 לא יכולתי להגיד מילה אחת ממה שאמרת פה. תודה רבה. כן, זה מצוין. ואין לך שאלות אחרות? יש לי, אני קצת שואל. שאל. מה אתה אומר על החזית החות'ית? מה ההישגים שלך שם? מה אתה מתכוון לעשות? להכות בהם. להכות בהם, כן. להכות בהם. להכות בהם שיפסיקו. אגב, העניבה שלך מאוד מוצאת חן בעיניי. מאיפה לקחת את הדוגמה הזאת? ממך. מתי יש עניבה אדומה? מתי זה בעניבה אדומה? באמת, מתי עניבה אדומה? הוא יגיד לך. מתי אני לובש עניבה אדומה? בהשערות. מה? בהשערות שלך. מתי שאתה עושה הצהרות, אתה בעניבה אדומה. הצהרות, לא תמיד, לא תמיד. אני לא בטוח למה אני עושה את זה, אבל בדרך כלל כשאני הולך... אתם הולכים מכות בגן לפעמים? לא. בבית הספר? פה הולכים מכות כל הזמן. מכות מילוליות, מכות ורבליות. ואני אוהב כשאני הולך למכות ורבליות, בעיקר מנסים להכות אותי, אז אני לא יושב, אני מכה בחזרה. אבל אני מנסה לעשות את זה בלשון מנומסת, אתה יודע, לא בניבול פה. אתה יודע מה זה ניבול פה? כן. שמקלל מישהו. אפשר להגיד דברים מאוד קשים ונוקבים, בלי ניבולי פה, אוקיי? ותזכור את זה כשתהיה ראש ממשלה. כן. מה אתה רוצה לעשות את ההישגים שלך במבצע מרכבות גדעון? מה המטרה שלך במבצע? לנצח את חמאס. אתה יודע איך נעשה את זה? איך? אני אסביר לך. החמאס, הסיבה שלוקח זמן להביס את החמאס, כי אנחנו רוצים לשחרר את כל החטופים שלנו, ואנחנו נזהרים בחטופים. אז אנחנו ניקח את כל השטח של עזה, כמעט את כל השטח. ובמקביל אנחנו ניקח מהחמאס לא רק שטח, ולא רק שנהרוג את המחבלים שלו, אלא גם ניקח ממנו את היכולת לגנוב את המזון מהתושבים של עזה, שהם לא חמאס. ואנחנו נשים את כל התושבים בצד שלא ייפגעו, ואז נלך על החמאס וגם נשחרר את החטופים. כלומר, מה אנחנו רוצים להשיג? 1. לשחרר את כל החטופים, לחסל את החמאס, גם צבאית וגם שלטונית, לפרז. אתה יודע מה זה לפרז את הרצועה? אתה יודע מה זה פירוז? מה זה? אתה יודע? לא. אז אני אגיד לך. פירוז זה לקחת את כל הנשק שיש שם, להוציא את הנשק, להוציא את החמאס, להגלות את המנהיגים שלו, לשחרר את החטופים שלנו. זה התוכנית. אוקיי? נראה לך? כן. טוב מאוד, שמח. מה עוד? שאלה אחרונה? מה אתה אומר על הסיוע ההומניטרי? מה? הוא צריך ללכת, לא צריך ללכת לטרוריסטים של החמאס, נכון? הוא לא צריך ללכת למחבלים. איך אתם מנסים למנוע את זה שהחמאס לא ייכנס? אני אגיד לך, נניח שזה רצועת עזה, כל זה. כן. אנחנו לוקחים את השטח הזה, רואים? זה נקודת חלוקה. פה יש חברה אמריקנית, שהיא מחלקת את האוכל, ומסביב חיילי צה"ל כדי למנוע מהחמאס להיכנס פנימה ולגנוב את האוכל. עושים הרבה נקודות כאלה בעזה, אוקיי? תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. תודה לך. כמה שנים נשאר לו? כמה הוא צריך לחכות? 15 שנה, עד מתי שאני הוא נקבע. מחליף אותך. כמה עכשיו? 7? הוא בן 8. בן 8. אז הוא אמר, בגיל 24 רוצה להיות חבר כנסת, בגיל 28 להתמודד לראשות ממשלה, ואז הוא יסכים לך ללכת. אני חושב שאתה... אתה יודע מה אתה צריך לעשות הכי הרבה? מה? מה הכי הרבה? מה? זה טוב שאתה מסתכל על החדשות וכו', אבל אתה יודע מה אני רוצה שאתה עושה? מה? תקרא ספרים. קרוא הרבה ספרים. Street, a few hundred meters away, got the evacuation orders. How? Through leaflets and through phone calls and through the IDF's website. Why are we still here? Well, because there is no place to go. Displacement.
we have been suffering from displacement as Palestinians since 1948, getting forcibly displaced from our homes one time after the other. But right now, it is taking place in Gaza, a small piece of land that has been under siege forever, and that is right now undergoing one of the most horrific crises in our modern day and age. Where famine is taking place, where people are suffering because of the loss of medical supply, because of the loss of any basic resource you can ever think of. And the worst thing is it keeps repeating over and over again. Each of us got displaced on average at least 10 times. And I want you to try to imagine how devastating and how suffocating it is to get displaced now. Most of us, when we get the evacuation orders, that is not how we usually evacuate. It's usually under gunfire. It is usually under heavy bombing of our neighborhoods. We don't check the websites and be like, oh yeah, let's move. Because there is no place to go. We are forced to leave when they bomb the entire neighborhood. When they massacre people. And it has been ongoing for 2 years now. 2 years of war crimes, 2 years of massacres, 2 years of continuous suffering and cut off of all basic resources. But you know, we keep going. Why? Because this is our land. Because we know that their end is near. Because we know that we have a right to stay where we are. And because we know that whatever happens, alhamdulillah, we are grateful for being put in this test. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, forever and always.